שלום לכולם, ברוכים מצטרפים לוובינר של Science Abroad. למי שמצטרף לראשונה, הוובינר הם חלק מפעילות רחבה שמפעילה Science Abroad לחיבור בין מדענים ישראלים בחול ובישראל. אם טרם נרשמתם אלינו באתר, אנא ירשמו והצטרפו גם לפעילויות במרכזים שלנו בקמפוסים. הוובינר שלנו גם היום מוקלט ותוכלו לצפות בהקלטה בעוד מספר ימים באתר שלנו. היום בערב שעון ישראל, הצטרפה אלינו פרופסור דפנה קריב, דפנה היא הסגנית החדשה של נשיא המכללה למנהל, היא מומחית בתחום היזמות, מגדר ויזמות בינלאומית, היא מנהלת מזה מספר שנים את תוכנית החממה, את תוכניות החממה והמאיץ בבית ספר למנהל עסקים של המכללה, היא פרסמה שני ספרים בנושא יזמות ויזמות נשית, במספר רב של מחקרים שפורסמו בכתבי עת בינלאומיים. פרופסור קריב היא חברת הקתדרה ליזמות באוניברסיטת HEC במונטריאול מאז 2007, ומעורבת במחקרים עם מספר קבוצות מחקר בעולם. היא הובילה בישראל את פרויקט הטמפוס הראשון שהתקבל בארץ בנושא העצמת יזמות במוסדות להשכלה גבוהה, והיא גם עורכת של כתב העת האקדמי בנושא קהילות יזמיות. אז דפנה, הבמה שלך ותודה רבה. תודה. אז ערב טוב, האמת שאני רואה מסך שחור. סיגל? כן, אז תרפרשי כמו שעשינו בניסוי אתמול, אצלי הכל בסדר, סליחה לקהל, אז תכף תסדר. דפנה נעלמה לנו, והיא תכף תחזור. רואים אותה, רק המיקרופון שלה צריך להתחבר. ואנחנו שומעים אותך. דפנה, את יכולה לפתוח מחדש גם את המצלמה בבקשה? בסדר? בסדר, שומעים. את רואה? כן, אני עכשיו רואה. אז אני מסתיקה את עצמי. יופי. אז ערב טוב לי, זאת אומרת, אצלנו ערב טוב, כן? צהריים טובים לכם. אני מאוד שמחה להיות בוובינר הזה, לדבר על הנושא של יזמות. מה המשמעות שלה בישראל, בארצות הברית, ואיך אנחנו בעצם יכולים להעצים את נושא היזמות, הן בקרב סטודנטים, אם אתם עובדים עם סטודנטים, הן בקרב המדענים עצמם, בקרב האקוסיסטם, וכמובן אנחנו ככה נעשה איזושהי גיחה קטנה גם לנושא של מגדר, גברים ונשים, יזמות גברית, יזמות נשית. בקיצור, אני מקווה שזה יהיה מעניין ויהיה רלוונטי, וכמובן שאם תהיינה הערות, שאלות, תובנות, משהו ככה תוך כדי, אז אני אנסה לקרוא פה בצ'אט, אני מקווה שאני מתנצאת בזה בסדר, ואני אנסה לענות תוך כדי. אני ארפרף בינתיים איתכם על גבי המצגת, ככה אני לא אעבור שקף שקף, אבל זה כן חשוב מבחינתי שבאמת יהיה לכם איזשהו רפרנס שתוכלו לראות, לקרוא, והיה אם אני מדברת על דברים מסוימים ואתם רואים בתוך המצגת משהו שמעניין אתכם באופן מיוחד, זה בדיוק הרגע להציע לי לדבר עליו. שוב, לנסות דרך הצ'אט, לרמוז לי, להגיד לי שאתם הייתם מעוניינים שאני אדבר עליו. אני רוצה להתחיל במשהו קצת יותר כללי לגבי מה בעצם עושים במוסדות להשכלה גבוהה בהקשר של יזמות, ולמה זה חשוב בעצם לדבר על זה, מאחר ומחקרים מלמדים שיזמים הם לא בדיוק הפרוטוטייפ הנכון ללמידה, או לפחות לא ללמידה קונבנציונלית. יזמים ניחנים באופן מאוד פרואקטיבי, יש האומרים שמאוד דעתנים, הם קצת כאוטים מבחינת החשיבה שלהם, היא לא לינארית, זה בעצם מה שמייצר את היצירתיות שלהם, הם מייצר את החשיבה, כמו שאנחנו אומרים, מחוץ לקופסה, וגם את חדוות העשייה שלהם. ומהבחינה הזאת יש פה איזשהו אלמנט מוזר מבחינת היזם עצמו, וגם מבחינת מי שמפתחים
תוכניות ליזמות, תוכניות אקדמיות או תוכניות חינוכיות ליזמות, המפגש הזה הוא קצת מוזר, כי יזמים לא אוהבים לשבת בכיתה וללמוד. יש דרך אגב עוד איזושהי תכונה נוספת, איך אני אולי אדבר עליה קצת יותר, שנקראת תכונה של אומניפוטנטיות, מילה בפסיכולוגית, והכוונה היא שיזמים מרגישים שהם יודעים הכל, שזה אמנם אולי, היינו אומרים, זה קצת יהיר, וזה קצת לא מנומס, וקצת לא צנוע, אבל מצד שני, אלמלא התכונה הזאת של האומניפוטנטיות, היזם לא היה מעז, הוא לא היה לוקח סיכונים, שזה גם איזושהי תכונה מאוד מאוד יזמית. ולכן כל תהליך הלמידה של יזמות, הן במוסדות להשכלה גבוהה, הן באקסלרטורים, בחממות, בהאבים למיניהם וכו', צריכה להיות, התוכנית צריכה להיות מאוד מאוד מותאמת לאופי של היזם. ובאמת אחד הדברים למשל שאנחנו עושים אצלנו במכללה למינהל, בתוך מרכז היזמות שיש בו גם חממה וגם מאיץ וגם תוכניות נוספות, אנחנו מנסים לבנות להם תוכנית שתהיה תוכנית מותאמת, כמו למשל לייצר להם, לזמן להם את האקוסיסטם. מאוד קשה ליזמים להגיע לאקוסיסטם, הרבה מאוד פעמים יש להם רעיון מאוד מאוד טוב, לתפיסתם, אמרנו, אומניפוטנטים, ואז הם לא יודעים מה לעשות, מה עושים עם הרעיון הזה. ואחד הדברים שבאמת אנחנו מזמנים להם זה את האקוסיסטם. כשאנחנו אומרים אקוסיסטם, הכוונה להנגיש את כל מישהו יכול להיות שותף אסטרטגי פוטנציאלי. ואז אם זה דרך מנטורשיפ, ואם זה דרך הרצאות, ואם זה דרך שולחנות עגולים, וכל מיני באמת שיטות למידה מותאמות יזמות, אנחנו מבקשים מהקהילה, הקהילה העסקית לצורך העניין, שהיא לאו דווקא יזמית, גם הקורפורטס הגדולים, גם הממשל, גם עיריות וכולי, להיכנס לתוך האקוסיסטם, ולדבר ולייצר את השיח הראשוני. אז זה דבר מאוד משמעותי ליזמים ויזמיות. הדבר השני שמאוד משמעותי זה באמת השארינג. יזמים מרגישים מאוד מאוד מבודדים, והיכולת להיות ביחד ולדבר אחד עם השני, קודם כל מבהירה שבאמת אני לא לבד, הבעיות הן בעיות משותפות, כולם בעצם חשים את אותה בדידות, או את אותה תחושה שזה קשה, הדרך קשה, ולא ברור איך ומתי יצליחו. וחוץ מזה שיש גם איזשהו שרינג שהוא מאוד פונקציונלי, ולעיתים קרובות בתוך אקסלרטורים ובתוך תהליכי לימוד וחינוך כאלו, נוצרים מצבים שמיזם אחד הופך להיות ספק, סלש לקוח של מיזם אחר, או אפילו שותף אסטרטגי, ואז בכלל משיגים מעבר לזה. יש גם למידה מהתנסויות, שאני תכף אדבר על זה קצת יותר בהקשר אחר. אז מה בעצם עושים בתהליך של לימוד של יזמות? מה מלמדים? אז מלמדים כמה דברים. הייתי מחלקת את זה, נכון, אם נעשה את זה ככה קטגוריאלית, הייתי מחלקת את זה לשלושה חלקים מרכזיים. אחד זה באמת כל הנושא של פרפורמנס, כל הנושא של performance / behavior, זאת אומרת שבאמת זה skills development, לנסות להנגיש או ללמד או לפתח כמה שיותר מיומנויות שהן מיומנויות יזמיות, שכוללות את אותם דברים שכבר אמרתי, פרואקטיביות וסקרנות ולקיחת סיכונים וחיפוש אחר דברים ועוד פרמטרים נוספים, אז זה צד אחד. דרך אגב, בתוך ה-skills development גם נכון ללמד היבטים שהם לחלוטין לא הפייבורית של יזמים, וזה management skills, כי לימים אחרי שיזם עם חדוות העשייה שלו והכל, יפתח עסק יזמי, הוא צריך גם לנהל את העסק היזמי, הרבה מאוד פעמים הם לא הופכים ה-CEO, כי היכולות או ה-skills שנדרשים מ-CEO מאוד מאוד שונים, ממה שבדרך כלל יש ליזם, אבל הוא חייב להיות hands on, הוא חייב לדעת מה עושים בתוך העסק היזמי שלו, ולכן זה מאוד חשוב גם ללמד מיומנויות ניהוליות ולא רק יזמיות. אז זה קטגוריה אחת. קטגוריה שנייה שהיא מאוד חשובה, אנחנו קוראים לה קטגוריה קוגניטיבית של יותר ידע, ניתוח אסטרטגי, הסתכלות קריאטיבית על מצבים, גם מחוץ לקופסה, אבל יש פה איזשהו אלמנט מאוד קוגניטיבי.
ופן אחר שמאוד שמים עליו דגש בעיקר לאחרונה, דרך כמה מודלים מאוד מעניינים שפותחו על ידי קרוגר שכתוב פה למטה ועוד נוספים, זה פן אמוציונלי, וזה באמת מנסה לייצר ליזם איזשהו סוג של ביטחון, רזיליאנס, הרי הרבה מאוד יזמים מדווחים על זה שיש עליות וירידות, המון מצבים בלתי צפויים, הקרקע לא יציבה, גם מבחינה פיננסית, אנשים שצריכים בכל זאת להביא כסף הביתה, הם לא יכולים לנבא מראש מתי והאם יהיה כסף, אז צריך באמת איזשהו חוסן מסוים, וזה גם דגש נוסף ששמים בתוך כל התהליך הזה הלימודי, בתוך העולמות האלו של אקסלרטורים, קורסים וכו'. בינתיים יש שאלות? נראה שהכל בסדר, אז אני ממשיכה. אני בעצם דיברתי קצת על האתגרים של היזם, כי אמרנו, היזמים בעצם הם קצת אומניפוטנטים, כמו שאמרתי לפני כן, הם ניחנים באיזושהי רמת אימפולסיביות מסוימת, הם מאוד מאוד מאוהבים במיזמים שלהם, ואני הרבה מאוד פעמים ממשילה את זה בקרב הסטודנטים שלי לבייבי שלהם, או כן, לילדים שלנו, מאוד קשה למישהו שהוא הורה להיות מאוד מאוד אובייקטיבי כלפי הבייבי שלו או הילד שלו, וזה דרך אותה סיטואציה כלפי המיזם וכלפי הרעיון היזמי. וזה באמת בעייתי, כי ללמד מישהו שמאוהב, ללמד מישהו שהוא אימפולסיבי, ללמד מישהו שהוא חושב שהוא יודע הכל, וגם שמשתעמם מלימודים קונבנציונליים, מחייב באמת התייחסות אחרת לכל עולם הלימוד, הלימוד האקדמי, והלימוד בשלוש הקטגוריות האלו שדיברתי עליהם לפני כן. אני רוצה להראות איזשהו שקף שהוא מבהיל, אבל, ואנחנו כמובן לא נעבור דבר דבר, אבל הוא בעצם מראה כמה מחקר יש סביב הנושא של חינוך ליזמות, או למידה של יזמות. יש קצת הבחנות בין חינוך ולמידה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה יותר שקף ייצוגי, כי למעשה מה שחשוב לי פה להראות, זה שכל אחד ואחד מהאמירות הקטנות האלו, כן, פה בעצם מלמד על מודל נוסף שפותח, שנחקר, שמצא ממצאים כאלו ואחרים, לגבי מה עלינו לעשות כאשר אנחנו פונים לאוכלוסיית יזמים ומנסים ללמד אותם. רק שתראו ככה, באמת אני אעבור ממש ממש בקצרה, ואני לא אתעכב על זה, כי אנחנו רוצים להגיע מזה לתוצרים נוספים, אבל חלק מהתוכניות מתייחסות למוטיבציות, אחרות מתייחסות לתהליך היזמות, אחרות מתייחסות ל-environment, יש כאלו שמתייחסות ל-what, כלומר, מהו ה-content שאנחנו רוצים ללמד, אחרות מתייחסות ל-how, איך אנחנו נלמד, יש כאלו שמתייחסות למי אנחנו בעצם מלמדים, מי היא האוכלוסייה. בקיצור, יש פה אתגר מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד רציני. סיגל הציגה אותי בתור מי שכתבה שני ספרים, אז קודם כתבתי כבר שלושה, כתבתי שלושה ופרסמתי שלושה, אבל השניים האחרים שכבר חתומים, כלומר יהיו חמישה, השניים האחרים הם על נושא של למידה של יזמים. באמת כל הנושא של חינוך, כל הנושא של אקסלרציה ואינקובציה וכולי, מה זה עושה ליזמים. ובאמת אחד הדברים המעניינים לצורך העניין זה שגיליתי גם דרך הרעיונות שקיימתי ואני ממשיכה לקיים גם בארצות הברית, הייתי חודש עכשיו בארצות הברית ובקנדה, באירופה וכמובן גם בארץ, זה איזשהו סוג של ראייה יותר הוליסטית של היזמים עצמם, זאת אומרת או אפילו בעלי האקסלרטורים ומי שרוצה לחנך לקראת יזמות. בעצם אמרו, אין קטגוריה אחת שהיא הקטגוריה המשמעותית, שאם אנחנו ניגע בה וננסה לפתח אותה, אנחנו נוכל לייצר את היזם האידיאלי. למעשה תיאורטית וכמובן בלתי אפשרי, כל אחד מהדברים שרשומים פה היה נכון לפתח אותו, ולנסות דרכו באמת להגיע ליזם בצורה מיטבית. ואנחנו צריכים לעשות קצת פשרות בעניין הזה. וזה אני ממש אעבור, כי זה עוד יותר מבהיל. אני רוצה להראות קצת תמונת מצב של מה שקורה פה בארץ, והאמת היא שגם בארצות הברית
תמונת המצב הזאת משקפת, כן, גם את האקוסיסטם בארצות הברית. מה שקורה בעצם בארץ מבחינת אותם מקומות או תוכניות שמנסות ללמד או לתת באמת הדרכות וכן ומידע ליזמים, אז אנחנו רואים שמדובר פה בחממות, אוקיי? זה בצד שמאל, בחממות, באינקובטורים, יש האבים שהם האבים לפי תמות מסוימות, האבים בתחום של מכוניות, האבים בתחום של מזון, האבים חברתיים, טכנולוגיים וכולי, כולל corporate accelerators כמו שיש ב-8200 ובמייקרוסופט ובמקומות אחרים. ה-co-working space שהתחיל מה-WeWork, שהיה בעצם משהו מאוד נדלני, הפך לאחרונה למשהו שמייצר, space שמייצר גם איזשהו סוג value ליזם, דרך זה שהם מנגישים גם שם ידע, בעיקר ידע, דרך meetups שהם עושים, או office hours שהם נותנים וכו', זאת אומרת שזה כבר לא רק נדלני. יש כל מיני תוכניות וקורסים אקדמיים, ויש כל מיני דברים נוספים, הייתי קוראת להם שונות לצורך העניין, ופה רשמתי meetups, talk conferences וכו', בלוגים, המון המון דברים שרצים באינטרנט, שזה גם איזשהו מקור של למידה. שוב, אמרנו, היזם לא אוהב את הלמידה הקונבנציונלית, אז פה אנחנו באמת מדברים על למידה לא קונבנציונלית של שרינג, של אחד מלמד את השני, או מעביר מידע אחד לשני, וזה לא פחות חשוב בקרב היזמים. ולמה זה לא פחות חשוב? מכיוון שאחד הדברים המשמעותיים אצל יזם, וזו דרך אגב אחד מההבחנות המבדילות בין יזם ולא יזם, או יותר נכון בין אופי יזמי לאופי לא יזמי, זה היכולת לאתר הזדמנויות. יזם ניחן ביכולת גבוהה יותר, רגישה יותר, לאתר הזדמנויות, לא סתם לאתר אותם, אלא גם לקחת את ההזדמנות הזאת ולעשות איתה משהו. זאת נקודה מאוד מאוד משמעותית, היא מופיעה המון המון במחקרים, יש פה גם איזושהי דיפרנציאציה בין איתור של הזדמנויות לבין חיפוש או יצירה של הזדמנויות חדשות. פייסבוק למשל, הייתה פחות או יותר יצירה של הזדמנות חדשה, זאת אומרת זה היה נראה די הזוי, למה שיהיו לי חברים וירטואליים, יש לי חברים, כן, בבית, שמה אני צריכה חברים וירטואליים, אבל בעצם נוצרה פה איזושהי הזדמנות, איזשהו וקום מסוים, זה לא בכדי שזה התחיל בארצות הברית, יכול להיות שבישראל, אילו זה היה מתחיל בישראל, זה היה פחות תופס, ובאמת מרק צוקרברג מהבחינה הזאת, יצר איזושהי סקרנות של אנשים לתופעה מסוימת, וזה אומר שהוא ראה הזדמנות מסוימת, הוא יצר או איבא את ההזדמנות הזאת, ובסופו של דבר הוא הגיע למה שהוא הגיע, ומה שלא אומרים עכשיו על פייסבוק, בכל זאת מעצמה מדהימה. זאת בעצם הנקודה, איתור וחיפוש, איתור של הזדמנויות והידע, לדעת מה לעשות מהם. ואם אנחנו רגע חוזרים שוב לאותם מרכזים שמלמדים יזמות, אז אנחנו שואלים את עצמנו, את מי זה בכלל מעניין? זאת אומרת, אוקיי, אז נניח שהיזם עצמו, ונניח שאפילו מוסדות אקדמיים שמטרתם היא בעצם ללמד, נניח שהם שני הגורמים שמתעניינים בחינוך ליזמות, או באמת בהנגשה של ידע וכולי ליזמים. מי עוד? ומסתבר, ופה הכל לקוח ממחקרים, מסתבר שכל העיגולים האלו שרואים פה, הם האקוסיסטם של אותם Centers of Entrepreneurship, שראינו לפני כן, יכולים להיות אקסלרטורים, אינקובטורים, האבים וכולי, אפילו עשיתי ככה איזשהו, רגע בוא נראה אם זה ילך, לא? כן. כן, כן, הולך, יופי. אז באמת איזשהו חיבור בין כל אחד ואחד מאותם עיגולים, ואנחנו רואים פה שזה מאוד מעניין משקיעים כמובן, זה מאוד מעניין מנטורים, הרבה מאוד פעמים מנטורים זה יזמים סדרתיים, או יזמים שכבר עשו את זה, מה שנקרא, ורוצים to give back, זה מאוד מעניין כמובן את הממשלה, זה מייצר עוד מקומות עבודה, זה מייצר חדשנות, זה מה שאנחנו קוראים shake and bake, מייצר, זה כמובן מאוד רלוונטי לאקדמיה, בכלל לאינדוסטרי, לתעשייה,
זה מאוד מאוד רלוונטי לאנשים שעדיין לא יודעים שהם רוצים להיות יזמים, והם מגלים את עצמם במאוחר יותר, הם נחשפים, ואז בעצם אומרים, וואו, זה מה שאני רציתי לעשות כל חיי, וזה נורא מעניין, כי אני רואה את זה כל הזמן, כמעט יום ביומו, בקרב הסטודנטים שלי, אני בעיקר מלמדת תואר שני, וזה היה נראה לי כשהתחלתי את כל המחקר שלי ביזמות, ואת הפיתוח של תוכניות יזמות, היה נראה לי שתואר שלי זה כבר לוסט קייס, זאת אומרת, זה אנשים גדולים, ילדים גדולים, יש להם משפחות, לחלק גדול מהם, זהו, יש להם דרך, והם יודעים מה הם רוצים לעשות, והסתבר לי שכשאני מתחילה לספר קצת על יזמות, מהו אופי היזם, מה זה איתור הזדמנויות, אותו דבר שדיברנו עכשיו, איך אנחנו יכולים בעצם להבחין בעצמנו אם אנחנו יזמיים יותר או פחות, תמיד תמיד אני אחר כך ככה מוצפת בשאלות של סטודנטים, או כן, תהיות של סטודנטים שאומרים לי, הלכתי ללמוד ראיית חשבון, הלכתי ללמוד כן, כלכלה, לא העליתי על דעתי שאני יזם או יזמת, ועכשיו לאור כל האפיונים האלו שאת מתארת, זה בדיוק מה ש... ככה נותן לי את התשוקה, אני חסר נשימה, זה עושה לי את זה, וכנראה שאני יזם או יזמת. זה מאוד מאוד מעניין הגילוי המאוחר הזה, והרבה מאוד אנשים תופסים את זה מאוחר, יש פה גם אלמנט מאוד מעניין תרבותי ומשפחתי, גם זה מופיע במחקר, אנחנו גם רואים את זה בשטח, חלק גדול מהסטודנטים, בוודאי שבתואר ראשון, פונים לאקדמיה, לפחות לאותן התמחויות באקדמיה שהם בוחרים אותם, דרך שיח קודם עם ההורים שלהם. ההורים מאוד מאוד משפיעים, הם אקוסיסטם מאוד מאוד חשוב באקדמיה. הרבה מאוד פעמים הם גם עוזרים במימון, ויש להם סיי מאוד רציני. והסתבר שעדיין, 2017, עוד אותה 2018, הורים אומרים לילדים שלהם, אל תהיו יזמים, זה לא מקצוע. תלך ללמוד מקצוע, תלכי ללמוד מקצוע, ואז אחר כך כשתעשי או כשתעשה באמת את, כן, את העשייה שלך, את הפעילות שלך ואת ההצלחות שלך או שלך, אז אחר כך אפשר אולי לחשוב על יזמות אם בכלל. ולכן אנחנו שומעים הרבה מאוד, יש פה גם אלמנט מאוד חזק תרבותי, זה מאוד משמעותי פה בישראל, למרות שזה סטארט-אפ ניישן, ההורים מעדיפים שמישהו אחר יהיה סטארט-אפיסט, ושהילד שלי יהיה רואה חשבון או רופא, עדיין. וזה סטטיסטית עדיין תקף. ולכן הרבה מאוד מהסטודנטים חוששים או לא נוטים ללכת ליזמות, והם מוצאים את הכמיהה הזאת ליזמות ואת המאפיינים האלו שאנחנו מדברים עליהם רק מאוחר יותר, רק שהם קצת יותר מבוססים, אפילו רגשית, לאו דווקא פיננסית, ואז זה כמו שאומר חזק מהם, והם הולכים ליזמות. חשבתי קצת לספר לכם על נובוס, שזה מרכז יזמות שאני פתחתי אותו, והאמת שהתהליך של הפתיחה שלו היה תהליך גם יזמי לכשעצמו, ולא סתם בחרתי בתמונה הזאת שרואים בית בתוך שתי ידיים, נשיות. אז לפני, אני אפילו פרופסור ב... מונטריאל, בקנדה, כבר 12 שנה, ובכל שנה אני נמצאת שם בסמסטר קיץ, ובעצם הקשר שלי לסיינס, לקבוצה שלכם, התחיל משם לפני כמה שנים, פגשתי שם קבוצה, וראיתי במונטריאל איך בעצם מפתחים את היזמים, באמת במסגרת של אינקובטור אקדמי בתוך האוניברסיטה. וחזרתי לישראל, היו לי 12 שעות במטוס, בניתי תוכנית עסקית לפתיחת אינקובטור אקדמי בישראל, במוסד שבו אני נמצאת, אז לא הייתי סגנית נשיא, אז היה לי, אפילו לא הייתי מנהלת מחלקה, היה לי הרבה פחות צה, הייתי פשוט מרצה נלהבת בתחום היזמות, כבר הייתי חוקרת אמנם, אבל מאוד מאוד התלהבתי מפיתוח של תוכניות לימוד, הגעתי עם תוכנית עסקית מאוד ככה מדויקת, לדיקן, הראיתי לו ואמרתי לו, הנה, אנחנו הולכים לפתוח פה מרכז יזמות, הוא אמר לי, יופי דפנה, זה נפלא ונהדר, זה לא יקרה, אני לא מאשר. מהסיבה שבדיוק אותה סיבה שעכשיו אמרתי, אנשים מגיעים לכאן למכללה למינהל, כדי ללמוד להיות חשבונאים ולהיות עורכי דין, זה מכללה שעולה הרבה מאוד כסף, ואף אחד לא ישלח את ה...
ואף אחד לא ישלח את הילד שלו כדי באמת, רגע, אני פה צריכה שנייה אחת להבין איך אני רואה את הצ'אטים. אז סליחה שאני רגע לא קוהרנטית, אני, אוקיי, אני עכשיו רק, אוקיי, להקריא בכל רם את ה... את ההערה שקיבלתי פה, סיגל? כן, בבקשה, אוקיי. אז אני מקבלת פה הערה שנגעתי בנקודה רגישה, איך מתמודדים לדעתך בהתנגדויות ליזמות מול עבודה קבועה בסביבה הקרובה. נקודה מאוד מאוד משמעותית, שאין לי תשובה חכמה להגיד, אוקיי, אני, זה עניין יותר אינטואיטיבי מה שאני יכולה להגיד עכשיו, זה לא שיש לי איזשהו מחקר שאני יכולה להיבנות, להישען עליו. יש חשש מיזמות, והחשש הוא מוצדק, היזמות היא באמת לא יציבה, והייתי אומרת שמי שלא חווה אותה, לא יכול להבין. זאת אומרת, אפשר להסביר, זה כמו, כן, להסביר, אפרופו ילדים, מה זה לאהוב את התינוק שלך, או מה זה כאבי לידה, ועד שלא נמצאים שם, אי אפשר להבין את זה. אפשר קוגניטיבית, אבל דיברנו על הקטגוריות האלו. אמוציונלית אי אפשר להבין את זה, לא עד העומק. ומה שאנחנו בעצם רואים ביזמות, זה מאוד מעניין. אנחנו רואים חוסר יציבות מבחינת העבודה, מבחינת רציפות העבודה, מבחינה כלכלית, עם עליות מאוד מאוד גדולות וירידות מאוד מאוד גדולות, ומצב שבאמת אי אפשר לצפות אותו. אנשים, יש להם התנגדות למצבים של חוסר יציבות, למרות שהרבה מאוד פעמים מבחינה כלכלית, ברמת הממוצע, המצב דווקא של עליות וירידות הוא מוצלח יותר, אבל זה לנושא אחר. יש עכשיו פרס נובל של כלכלה התנהגותית, ומדברים על זה הרבה מאוד, אבל נשאיר את זה רגע בצד. ובכל זאת הנטייה שלנו, היא לחפש משהו קבוע. אבל ליזם עצמו, או אפילו הייתי הולכת שלב מקדים יותר, לבעל האופי היזמי והמאפיינים היזמיים, התשוקה ליזמות היא מאוד יציבה. והעצבות והדאגה והמוטרדות והדברים מהסוג הזה שמאפיינים את היזם, נחווים אצלו, אצל היזם או בעל האופי היזמי, כמשהו מאוד מעורר, כמשהו שמעורר אמוציונלית. גם שוב, אם כאילו העוררות האמוציונלית, היא כביכול למי שלא נמצא בתהליך היזמי, נתפסת כשלילית. יזם יהיה בהיי, כמו שאנחנו אומרים, גם אם יש לו ישיבה עם משקיעים, שזה משהו שמאוד מלחיץ, גם אם מישהו פתאום שהבטיח משהו, אמר לו לא, וזה מאוד מאוד מתסכל, ועוד דברים נוספים אדם האחר, הנורמלי, הלא יזם, whatever, איך שנקרא לו, לא יחווה אותם כחיוביים, אבל זה משהו שמייצר הרבה מאוד אדרנלין אצל היזם. ולכן זה באמת נקודה רגישה, והשאלה של איך להתמודד עם התנגדויות ליזמות, היא סוגיה שהייתי תוקפת אותה ממקום אחר, לאו דווקא להתמודד עם ההתנגדות, אלא לייצר קו מקביל. וזה מה שהרבה פעמים יזמים עושים. כלומר, יחד עם העבודה הסדירה, להתחיל איזשהו פרויקט יזמי. אני עושה, זה התהליך שבעצם עושים אצלי הרבה מאוד סטודנטים, עכשיו אנחנו מקבלים לחממה ולמאיץ שלנו לא רק סטודנטים, אלא כבר את האלומני שלנו, וגם אנשים נוספים שמגיעים, אז יש לנו קבוצה מאוד מאוד גדולה של משתתפים בתוך החממה והמאיץ, וחלק גדול מהם שלא עד הסוף סגור על עצמו, מה בדיוק הוא רוצה להיות, רק סגור על עצמו שהוא רוצה להיות יזם, אני ממליצה להמשיך עם הפרויקטים היותר יציבים בחיים, ובמקביל להתחיל להשקיע בפרויקט יזמי. ואז למעשה לייצר איזשהו סוג של בלנס, גם כלפי היזם עצמו, לתת לו איזשהו סלף קונפידנס על עצמו, שהוא יכול לעשות באמת את התהליך הזה, וגם לייצר איזושהי, נקרא לזה מנוחות מסוימת בקרב הסביבה. זה ענה לדובי? מקווה שכן.
אוקיי. אז באמת ככה, אם אנחנו חושבים על, יש לכם דרך אגב, לפני שאני אמשיך, כי המצגת היא מאוד מאוד ארוכה, ואני יכולה פה קצת לשחק עם זה, האם יש איזשהו נושא מסוים שהייתם רוצים שאני אעמיק עליו יותר בתחום היזמות? כי פה באמת לקחתי את ההיבט של עד כמה אפשר ללמד את היזם, מה יוצא לנו מתוך לימודים יזמיים, לאיפה אפשר להגיע עם זה. אם יש איזשהו הטיה מסוימת שהייתם רוצים, אז תרגישו חופשי ולכתוב לי, ואני אוכל בהחלט לעשות פיבוט, כמו כל יזם אחר. אוקיי, אז אני לא רואה כרגע משהו במסג', אז אני אמשיך עם מה שתכננתי. אז באמת, אני אולי אעבור קצת, כמו שאמרתי, לדבר על נובוס, על המרכז שלנו. יש לנו חזון. רגע, סליחה. אני רגע בודקת מה כתוב לי פה. משום מה לא מצליחה לראות. אני לא מצליחה לראות מה רשמו לי פה, מצטערת. אפשר לרשום את זה עוד פעם? אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז יש פה באמת בקשה לחבר את היזמות עם מחקר ועם הידע שנצבר מלימודים. אוקיי, אז אני מבינה שהכוונה פה, מה קורה למי לסטודנטים ביזמות? או האם, כן, זאת אומרת, לחבר את היזמות עם מחקר? אולי אם אפשר רק להבהיר לי קצת יותר למה בדיוק הכוונה פה, ואז אני אנסה לחבר את המצגת ל... אוקיי. אז איך לחבר את היזמות עם מחקר, ידע שנספר מלימודים. אוקיי, הבנתי. אומרת, באמת, אחת הנקודות שאנחנו נחשפים להן הרבה, זה שמגיעים מדענים כמוכם, תכף אני אתן גם כמה דוגמאות, שיש להם רעיונות מדהימים, ויש להם איזה באמת חסר מסוים ביכולת שלהם למסחר את הרעיונות שלהם. לפני שנתיים עשינו מיונים, כמו בכל שנה, עשינו מיונים למרכז היזמות שלנו, והגיע בחור מקסים ממכון ויצמן, שהגיע עם רעיון מסוים של אף מלאכותי, זו הייתה פעם ראשונה ששמעתי שיש דבר כזה, אחר כך כבר ביררתי וחקרתי, זה היה נשמע מאוד מאוד מעניין, והדבר המעניין שהיה אצלו, בכלל במעמד המיונים, זה שהוא שאלתי אותו, תשמע, אתה מכון ויצמן, אנחנו מכללה למינה, נכון שאנחנו קרובים פיזית, ככה גיאוגרפית, אבל בינינו בו יש קצת הבדל, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? אמרתי, שמעי, כל מי שאני אומר לו שעשיתי, שאני חלק מתוך קבוצת מחקר של אף מלאכותי, אומר לי, וואו, אתה יכול להיות מיליונר, והוא אומר, אני כרגע לא מיליונר, אני לא יודע איך אני יכול להיות מיליונר, ומה בעצם השלב הבא שאני צריך לעשות כדי להיות מיליונר, אז באמת המוטיבציה שלו, אפרופו מוטיבציות, הייתה למסחר ולייצר באמת משהו שימחר, כן, או שישנה את העולם, שיהפוך אותו גם למיליונר. וזה היה מאוד מעניין, כי השיח היה, שאלתי אותו בעצם, בשביל מה עשית את זה? אז הוא אמר, זה התחום שלי, זה הידע שלי, שאלתי אותו, ולמה זה יכול לשמש? והוא היה... קצת ככה, לא יודעת אם המום זאת המילה, אבל הוא גמגם בתשובה, כי הוא, בדרך כלל שאנחנו בודקים יצירתיות, יש פה, אנחנו שואלים שאלה שננסה למצוא שטף של תשובות, אז מישהו שהוא יותר יצירתי, יש לו יותר שטף של תשובות, ואותו בחור שבעצם פיתח אף מלאכותי ומכיר מאוד מאוד טוב בבייטס אנד ביטס של הפיתוח של עצמו, לא כל כך ידע, לא היה לו שטף של תשובות לגבי מה אפשר לעשות עם זה. והוא אמר שזה מבחין מאוד מאוד טוב, שזה מאוד מדויק, וזה מבחין מאוד מאוד טוב בין ריחות, הוא נתן של צמחים ושל דברים נוספים,
ואז זה היה מדהים לראות שהבוחנים לצורך העניין, שזה סטודנטים לשעבר, אני תמיד מבקשת מסטודנטים לשעבר שיבואו ויהיו בצוות הבוחנים, אמרו לו, רגע, אבל אתה יכול, אם זה טוב, אם זה עושה הבחנות בין ריחות של פרחים, אז יכול להיות שאתה יכול לעשות חיבור בין ריח של, של אנשים לבין הבושם הטוב ביותר, שיחזיק הכי הרבה זמן. ונתנו לו עוד המון המון רעיונות, והוא פשוט עמד המום. זאת הייתה דוגמה אחת. דוגמה אחרת של ידע מצטבר, זה היה בטכניון. הטכניון זה מקום שאני מכירה אותו טוב, הדוקטורט שלי הוא מהטכניון, אמנם בהנדסת תעשייה וניהול, אבל זה באמת הבית שלי. ונסענו עם קבוצת סטודנטים לטכניון, היינו שם במעבדות, וראינו פיתוח מאוד מעניין של סוגים שונים של מלפפונים, בגדלים שונים. ושאלנו את המפתחים, שוב, את אותה שאלה, שאני חייבת להגיד שהיא בסופו של דבר יצרה איזשהו סוג של אנטגוניזם כלפינו, באמת הסטודנטים שאלו, בשביל מה פיתחתם את זה? זאת אומרת, יש פה סריה מאוד יפה של מלפפונים ענקיים, באמת ג'יינטס כאלו, ופיצי פיצי קטנטנים, ובעצם בשביל מה? והיה שם איזשהו ויכוח מאוד סוער סביב העניין, שמה זאת אומרת בשביל מה? יש פה מדע, יש לנו יכולות לבדוק כל מיני אפקטים של כל מיני דברים, וזה למען המדע. והסטודנטים שלי שמגיעים מיזמות וממנהל עסקים, אמרו, מדע זה בסדר, אבל בואו ננסה לראות, בכל זאת יש פה איזשהו משהו שהוא יוצא דופן, ושווה לנסות לראות איפה, לאיזה אוכלוסיות ולאיזה צרכים ובאיזה אופנים אפשר באמת למסחר דבר כזה. ושם ככה יצאו קצת זעופים משני הכיוונים, כי הם היו מאוד מאוד סגורים לעניין הזה. יש עוד כל מיני דוגמאות נוספות, באמת של הקונפליקט הזה, האינרנטי בין מדע לבין יזמות, ואני יכולה להגיד את זה גם ברמה האישית, כי אני חוקרת הרבה מאוד, והרבה מאוד פעמים באמת יש איזושהי דילמה מסוימת בין המחקר, הטהור, לבין המעבר הזה לעולם הפרקטי. כל מיני דילמות, גם במנהל עסקים, כמובן שבמדע מהסוג שאתם באמת עוסקים בו, אז הקונפליקטים האלו הם יותר אינרנטיים. אבל אני חושבת שדווקא בעולם כמו שלנו, עולם תזזיתי, עולם משתנה, עולם שמעריכים מאוד את החדשנות, יש לנו הרבה מאוד early adapters שמוכנים לנגוס במלפפון פיצי פיצי ובאחד ענק לצורך האנלוגיה, זאת הזדמנות, אפרופו זיהוי הזדמנויות, זאת הזדמנות לקחת באמת משהו מעולם המדע ולהפוך אותו, אנחנו קוראים לחבלט אותו, to package it, בצורה כזאת שהוא יהפוך להיות פונקציונלי, ואנחנו בדרך כלל לא אומרים פונקציונלי, אלא בעל ערך, איך אני קצת אבהיר יותר למה הכוונה, לאוכלוסיות מסוימות. מילת המפתח זה ערך, value. כלומר, בכל מוצר, רעיון, אפליקציה, פיתוח, מה שלא יהיה, תמיד תמיד, כמו שאנחנו אומרים שיש לכל סיר מכסה, תמיד תמיד נמצא אוכלוסייה מסוימת או נישה מסוימת, שהפיתוח הזה יעשה לה value, היא תגיד, וואו, זה מה שאני צריכה כרגע. לפני כמה זמן, לפני כמה ימים התראיינתי בדמרקר, ושאלו אותי לגבי הנושא של value, ונתתי דוגמה אפילו מחיי האישיים, ילדתי הקטנה נכנסה עכשיו לצבא, אין לי יותר ילדים בבתי הספר, ומישהו סיפר לי על איזשהו פיתוח חינוכי מאוד משמעותי, מישהו אחר סיפר לי על פיתוח אחר בנושא של דמנציה, ולצערי אני מתמודד עם הצד המבוגר של המשפחה, ההורים וכולי, עם עולמות של דמנציה, ודפתי, ואני יודעת שיש פה אלמנטים אישיים ואולי אינטרסים אישיים וכו', אבל העדפתי לתת איזשהו יתרון מסוים לקבוצה שעסקה בגמיפיקיישן בתחום של דמנציה, מאשר למי שעסקו בעולמות של חינוך לגני ילדים, ופשוט תפסו בהקשר הספציפי הזה, פשוט תפסו את הנקודה שמהווה בשבילי, נכון לכרגע, בשלב הזה של חיי, את הvalue בשבילי. וזה בעצם אחד הדברים המשמעותיים שאנחנו מנסים לעשות בתוך אותם מסגרות בנובוס, שזה מרכז היזמות שלנו, ובכלל
באקסלרטורים וכולי, לנסות לזקק ולראות מה מבין החומרים שאנחנו מפתחים כחוקרים, כמדענים, מה אנחנו יכולים להוציא משם. לפעמים זה מאוד מעניין ולפעמים אפילו קצת מאכזב, שזה משהו שולי יותר, איזשהו ביי פרודקט שולי יותר, ודווקא הביי פרודקט הזה יכול להיות בעל ערך וניו לקבוצה מסוימת. החוכמה היא לאתר את הקבוצה הזאת, ואז צריך להשתמש באנשי שיווק שיבהירו איך אפשר להגיע לקבוצה הזאת באופן שיווקי ולהנגיש להם או לסקרן אותם לגבי המוצר עצמו. אבל שוב, זה מאוד מעניין, כי הרבה מאוד פעמים מפתחים משהו מסוים, זה קורה גם לא בקרב מדענים, גם בקרב יזמים פרקטיים כן, אחרים, מפתחים משהו מסוים, ופתאום דווקא משהו שולי תופס יותר. הדוגמה המוכרת לנו ביותר זה הביג דאטה. הרבה מאוד אנשים עושים כל מיני סוגים של אפליקציות, ויש לי עכשיו קבוצה שעשתה אפליקציה מדהימה, שזה TRX עם IoT, Internet of Things, שהם בעצם הם, זה לא TRX באמת, זה נראה כמו TRX, אבל בעצם ריצה ביתית למקומות שבהם מזג האוויר הוא קיצוני, ואז אפשר דרך מין מושכות כאלו שיש, הם מחוברים למשהו כן, אינטרנטי, אז אפשר באמת לדמות שנמצאים בחוץ, יכולה להיות טלוויזיה, רואים את עצמנו צריכים לרוץ ממישהו, אז רצים מהר יותר, זה גם קצת מקפיץ, באמת מאוד מאוד יפה, המון המון משקיעים ומשתפי פעולה אסטרטגיים הביאו עניין, דגש על הביאו עניין, עדיין לא הכניסו את היד לכיס, אבל מה שכן זה שפתאום התחילו להיות בקשר עם אותה קבוצה, קבוצות של אנג'לים שמעוניינות בדאטה, שמכשיר כזה בעצם יוכל לאסוף. אז זה ביי פרודקט, הם לא עשו את זה בשביל הביג דאטה, ובכל זאת ייתכן שאת הכסף או את המסחור שלהם הם יעשו דווקא לעניין הזה. זה מאוד מעניין, היו לי כמה פעמים קבוצות, בעיקר של סטודנטים יותר צעירים, שהתנגדו ולא המשיכו שיתופי פעולה, שיכלו לשאת פרי, בגלל שהעליבו אותם, ורצו למסחר את הדברים הפריפריאליים של הפיתוח שלהם, ולא את הפיתוח עצמו. הייתה לנו קבוצה שעשתה איזשהו פיתוח מאוד מעניין, כנגד תאונות הדרכים, גם עם איזשהו צ'יפ מסוים שמכניסים אותו לתוך המכוניות וכו', ולמעשה מישהו היו איתם בקשר שזה ב-NV, זאת אומרת, החברות המובילות בתחום הרכב, ביקשו להסב את הצ'יפ הזה, במשהו אחר לגמרי שמתחבר יותר לסלולרי ויכול לנתק את הוואטסאפ ואת הפייסבוק במהלך נהיגה. הם נורא נעלבו כי הצ'יפ שלהם היה הרבה יותר חכם מזה, נכון שהוא יכול לעשות גם את אותן פעולות האלו, והם לא רצו להמשיך את שיתוף הפעולה, אז שוב זה סוג של אומניפוטנטיות וקצת בורות ותמימות. אני חושבת שבאמת החיבור הזה לאקדמיה או למרכזים כאלו שמאותרים בהרבה מאוד אנשי מקצוע ושיכולים to make sense קצת מהדברים, לעזור להם לעשות אינטרפרטציות של מה שהם שומעים, לנסות להבהיר להם שגם אם עשו איזשהו סוג של פיבוט מסוים, אפשר תמיד לחזור במשך הזמן לפיתוח עצמו, אני חושבת שזה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. אז שוב, אם יש לכם עוד שאלות, אז תשאלו. ואם לא אני אעבור, זה אמרנו. אני רגע אספר בהקשר באמת לשאלה של מה אפשר לעשות עם הידע, לאיך אנחנו תוקפים את כל התהליך הזה של יזמות, ומה קורה למעשה ברמת החוויה של היזמים אצלנו. אז קודם כל, כל מי שנכנס למרכז יזמות, ובכלל זה מאוד אופייני לאקסלרטורים ואינקובטורים באופן כללי, הוא מדמה סיטואציה אמיתית, כלומר זה באמת סימולציה לחיים. והדבר הראשון של סימולציה לחיים זה מחויבות בזמן. אנשים הרבה מאוד פעמים היו רוצים לעשות דברים, בעיקר יזמות on the go, וזה מתחבר למה שאמרנו לפני כן, שהתרבות לא כל כך, לא כל כך תומכת בוא תהיה יזם כשתהיה גדול, אז זה נראה קצת משהו כזה on the go, אם יש לי אינטואיציות טובות, אני אוכל לזהות דברים, אני אוכל להיות יזם,
ובאמת כדי לוודא או כדי להכניס, לעשות את השוק טריטמנט הראשון, אז אנחנו מחייבים את משתתפי החממות שלנו להשקיע הרבה הרבה זמן. וזה נחמד להגיד בואו תשקיעו הרבה זמן, זה לא יקרה בפועל, כל אחד יש לו הרבה, יותר, הרבה דברים שנראים לו יותר דחופים ובעולים ודורשים התעסקות מיידית, אז לכן מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט ממלאים את הזמן שהיינו רוצים שהם יתעסקו ביזמות במטלות. לפני שאני אמשיך, אני חייבת להגיד שבהרבה מאוד אקסלרטורים וגם אצלנו, גם באקסלרטור וגם בחממה, גם באינקובטור, יש לנו טווח מאוד רחב של גילאים, יש לנו גם טווח מאוד רחב של התעסקויות, זאת אומרת, יש לנו באמת סטודנטים שהם סיימו צבא, אז הם בני 21-22, ויש לנו אנשים שהם מן הסתם כבר לא סטודנטים, חלקם דרך אגב גם כן, אבל רובם לא, שהם בני 50 פלוס. ובכלל, עשיתי עד לפני שנה תוכנית מאוד מעניינת, של רגע, אני מקבלת עוד שאלה, אז תכף אני אקריא אותה. אז עשיתי תוכנית מאוד מעניינת של אנשים שהם לקראת פרישה, אז הם בני 50 פלוס פלוס, ובעצם לימדתי אותם מיזמות, כדי שתהיה להם אופציה נוספת, כשהם פורשים, זה היה מכוחות הביטחון, אז כאשר הם פורשים, באמת שתהיה להם אופציה לפתוח את שוק העבודה שלהם, לפתח את מה שהם רוצים, באמת להתחיל את היזמות שלהם. אז אני אומרת את זה כדי להבהיר שאין גיל ליזמות, ואותו דבר מבחינת ההתעסקות. אז יש לנו באמת, כמו שאמרתי לכם, מדענים, ויש לנו הרבה מאוד מהנדסים, יש הרבה מאוד אנשים ממנהל עסקים, יש אנשים שמגיעים ממקצועות לכאורה, נקרא לזה לא employable, כמו מדעי ההתנהגות, מדעי החברה, כאלו שזה לא עיסוק עצמו, שגם משפטנים, יש לנו אותו אחד שסיפרתי עכשיו עם ה-so-called TRX, עם ה-IoT, אז הוא רופא, אז יש לנו גם רופאים, הוא לא הרופא היחיד שלנו. זה מאוד מעניין, יש לנו קבוצה גדולה של מורים, שהחליטו שהם רוצים לעשות משהו אחר בחיים. אני מקבלת פה שאלה, האם המרכז שלנו אקדמי או יישומי? המרכז שלנו בתוך אקדמיה, אז הוא לכאורה אקדמי. התוכנית הזאת היא תוכנית מאוד מאוד יישומית. עכשיו, ותכף אני אסביר איך היא קורית, מה קורה בה, ואפילו אני אציע לכם איזשהו סוג של שיתוף פעולה, אם זה יעניין אתכם. ואני מקווה שזה יענה על השאלה, ואם לא, אז דובית, תבהירי אותה קצת יותר. אז מה שבעצם אמרתי זה השקעה של זמן. הסטודנטים בעצם כל שבוע נפגשים עם צוות אקדמי, אז מהבחינה הזאת המרכז הזה הוא מרכז אקדמי, הוא רואה צוות אקדמי, אני, התחום המומחיות שלי הוא ביזמות, ויש שם גם סטודנטים שלי של תזות, שהם נמצאים שם, אנשים שאני מפתחת אותם והם אנשים אקדמיים והם נמצאים במרכז הזה יחד עם המיזמים שלנו, זה מקום רחב וגדול שבאמת נותן איזשהו מרחב, כי יזם הוא קצת אומן הייתי אומרת, הוא צריך גם איזשהו סטינג נכון ומרחב נכון, אז הם שומעים אקדמיה 3 שעות בשבוע, מה זה אומר אקדמיה? אני לא מספרת להם על תיאוריות ולא בוחנת אותם, אבל אנחנו כן עובדים לפי מודלים אקדמיים, ישנו מודל של הרווארד, שהוא מודל אחד של פלור יזמי, איך מייצרים מיזם, יש את המודל של דיסציפלינת אופנרשיפ של MIT, שאנחנו עובדים גם לפיו, יש עוד כל מיני מודלים מ-EM ליום, ומעוד מקומות נוספים בעולם, אז זה חלק אחד, החלק האקדמי, כל שבוע 3 שעות, מעבר לזה, במהלך החודש הראשון לתחילת השנה, המיזמים עושים מפגשים עם מנטורים, עושים מין ספיד דייטינג כזה, שבו הם צריכים לעשות פיץ' למנטורים על הממוקד על חדשנות הרעיון שלהם, ואז בעצם נוצרים זיווגים בין מנטור לבין מיזם, והזיווג הזה ממשיך לאורך כל החממה. אני רואה שיש לי פה שאלה, מה ההבדל בין המרכז שלכם ובין החממות, ואני מיד אתייחס לזה.
ואז יש להם 3 שעות איתנו, ועוד שעתיים כל שבוע שהם צריכים להיות עם, בין שעה וחצי לשעתיים שהם צריכים להיות עם המנטור, כבר 5 שעות. מעבר לזה, כל שבוע הם צריכים להיות בקשר עם אקספרט, אנחנו קוראים לזה experts on call, כי זה כאילו בשיחת טלפון, זה לא מומחים שמוכנים לעשות מנטורשיפ, אלא הם מוכנים לעשות מין one time כזה, פעם אחת שהם מדברים עם המיזמים, ונותנים כל אחד מהאקספרטיז שלו. אז יכול להיות מישהו שהוא טוב ב-IP, ומישהו אחר שהוא בתחום של דיגיטל מרקטינג, או כל דבר אחר שהם בוחרים. לנו יש פול של אקספרטס כאלו, ואנחנו מבקשים גם הסטודנטים עצמם להוסיף, אם הם מבקשים אקספרט ששווה באמת לחלוק אותו עם כולם. וזה גם עוד שעה בשבוע. כלומר, אנחנו בעצם ממלאים 6 שעות שבועיות עם התעסקות במיזם שלהם, מתוך הנחה ותקווה שהם באמת מפתחים אותו מעבר למטלות לכאורה אלו שאנחנו נותנים. ומה שאתם רואים ככה מחוץ לעיגולים הגדולים האלו, זה עוד המון המון פעילויות שאנחנו מזמנים להם ומחייבים לעשות אותם, ואכן הם חייבים גם להתכונן להם, וזה לוקח מהם עוד זמן. ולמעשה הנשירה, אם היא קורית, והיא לא קורית הרבה, כי התוכנית הזאת היא מאוד סלקטיבית, אבל אם היא קורית, היא קורית בגלל אילוצי זמן. אנשים אומרים לנו, זה סופר מעניין, זאת חוויית החיים שלי, אני פוגש פה אנשים שלא הייתי מאמין שאני אפגוש, אני מיד גם אסביר למה. אותם ריגושים שדיברתי עליהם, של הלחצים והדברים מהסוג הזה, אותם ריגושים פוקדים אותם, זאת אומרת, מבעבעים בהם, הם מאוד מאוד אוהבים את זה, אבל זה גוזל המון המון זמן, וזה אומר שאין לי זמן או ללימודים, או למשפחה, או לעבודה, או לעיסוקים אחרים. מה ההבדל בין המרכז שלנו לבין החממות? פה אני אחלק את תשובתי לשניים. השאלה לאיזה חממות מדובר. יש 2 סוגים של חממות. יש חממות שהן חממות מדען. חממות המדען הן חממות שנפתחו בשנות ה-90, ממש מיינדד לאוכלוסייה, גלי העלייה מרוסיה, עולים שהגיעו מדענים, עם כל מיני סוגים של התמחויות שלא התאימו לאקוסיסטם בארץ. תמיד דיברו על מדענים בתחום המכרות ובתחום, שאני לא יודעת אם זה אכן נכון ואיזה סטטיסטיקות היו שכמה באו מהנדסי מכרות, אבל זאת הייתה אמירה, ובאמת ראו שיש אוכלוסייה שדיברו על זה שהיא הפכו להיות מנקי רחובות. שוב, אני לא יודעת אם סטטיסטית זה נכון, אבל זה היה הדיבור, ולכן לצורך העניין החליטו שפותחים חממות, ובחממות מאפשרים לאותם מדענים להתחיל להנביט רעיונות. וזה יהיה דרך מנטורינג, דרך באמת אפשרות להכיר קצת את הסביבה הישראלית, בכל זאת הגיעו ממקום מאוד מאוד שונה, מבחינה תרבותית, שפה וכל דבר אחר, וגם ישקיעו בהם, המדינה השקיעה בהם. והמדינה השקיעה בהם לאו דווקא דרך אקוויטי, אלא היא השקיעה בהם גם מ-day one. לימים, התוכנית הזאת הייתה מאוד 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 מוצלחת. המעניין הוא שהיא לא הייתה מוצלחת, כי דווקא סטטיסטית היא חילצה יותר מדענים מהמקום הלא סימפטי שהם היו, אם הם אכן היו מנקי רחובות וכולי. זה לאו דווקא שבגלל כמותית יותר מדענים נחלצו ממצבם, אלא סביעות הרצון ובעיקר הבאז שזה עשה בעולם ובעיקר בארצות הברית היה אדיר, והתחילו בעצם לחכות את המודל הזה, למרות שבארצות הברית כרונולוגית המודל החממות התחיל הרבה לפני כן מסיפור אחר לגמרי. אבל אם בישראל הסקינן ובמה אנחנו שונים מהחממות, אז יש את החממות של המדען, היום הן משודרגות, אבל שוב, הן עובדות על תוכנית מאוד מאוד אינטנסיבית, שמחייבת מחויבות לתוך התוכנית עצמה, אי אפשר לעבוד במשהו אחר, צריך כל הזמן לשלוח ריפורטס, להראות עד כמה יש שיפור, והם מקבלים כסף, וגם פה יש מודלים שונים של כסף, כלומר של השקעה, לפעמים זה, וזה תלוי אם זה אקוויטי או דברים אחרים, לפעמים מראש גובים משהו, אבל זה חממה מסוג אחד. ויש חממות שהן חממות פרטיות, היום אנחנו רואים המון כאלו, גם מוניציפליות, בערים מסוימות, יש את חממה נגיד בהרצליה, או בכל מקום, בראשון לציון וכו'. יש חממות שהן בתוך הארגונים עצמם, קורפורט ועוד,
ואז זה שני סוגים של חממות. מה אנחנו עושים בתוך המרכז שלנו ואיך זה, מה ההבדל? אז קודם כל ההבדל הוא שאצלנו המרכז הוא אקדמי, הוא נמצא בתוך אקדמיה והוא אקדמי, ויש מומחים אקדמיים שיושבים בו, מומחים ליזמות. המומחים שנמצאים בחממות הם לא מומחי יזמות, הם מבקשים למשל ממני לבוא לתת שם הרצאה הרבה מאוד פעמים, אבל אין להם מומחים אקדמיים ליזמות. לא לכל אחד מתאים מומחי אקדמי ליזמות, וזה לא הכרח המציאות שיהיה מרכז אקדמי. הדבר השני שמבחין בינינו הוא שהמרכז שלנו נותן עדיפות לסטודנטים, כי סטודנטים הם אוכלוסייה מאוד לא אטרקטיבית לחממות של המדען, או לחממות בקורפורט, או לחממות האחרות שתיארתי. זה תמיד תמיד על בסיס תחרותי, ולמעשה אנחנו מייצרים פה שכבה גדולה של אנשים יזמיים, עם תשוקה מאוד גדולה ליזמות, שלא יכולים להיכנס לתוך החממות האחרות, לא האקדמיות, מכיוון שאין להם בעצם רקורד להראות, אין להם כסף להשקיע, זה עולה הרבה כסף למלא את כל הטפסים מחממות המדען, יחסית לסטודנט, לפחות זה הרבה כסף, פרוצדורות, בירוקרטיות, הם לא יודעים לעשות את זה, ואנחנו בעצם מזמנים את ההזדמנות הזאת, ויוצאים הרבה דברים מאוד מעניינים. אני לא יודעת אם אתם מכירים את פייבוקס, זה משהו מאוד מוכר בארץ, ארנק וירטואלי, שעכשיו בנק דיסקונט קנו את הפעילות של פייבוקס בישראל, ופייבוקס הונבטו אצלנו, באו שלושה סטודנטים לחשבונאות, אנחנו מתחילים תמיד בלילה לבן, בהקאטון של לילה לבן, לא ישנים, ויש פעילויות נונסטופ, כמו שהבנתם, אני כל הזמן עושה פעילויות למלא את הזמן, אני מאוד מאוד אוהבת לפתח תוכניות, ופיתחתי הרבה מאוד תוכניות, אז ככה שזה משהו מהתשוקה האישית שלי. שלושת הסטודנטים האלו נפגשו בלילה הלבן, התחילו לעבוד על פרויקט אחר לגמרי, על מקרר חכם, ובאותו מפגש עם המנטור שלהם, טייס בחיל האוויר, שעשה את המיזם שאולי אתם מכירים בארצות הברית, שנקרא Food UK, חמי ויינגרטן, ועכשיו הוא עשה עוד שלושה מיזמים, פיתח עוד שלושה מיזמים נוספים, הוא אמר להם, בלי להתבלבל, הרעיון של המקרר החכם שלכם הוא טיפשי לחלוטין, תעשו מיד שינוי, ואז הם עלו על הנושא של ארנק חכם, ומאז כמו שאומרים, the rest is history, והם קיבלו השקעה ראשונה, וסיד מני, ואחר כך בנק דיסקונט וכו'. אז זה סטודנטים, לא היה שום סיכוי שהם ייכנסו לשום חממה, לא של המדען, ולא חממה פרטית אחרת. אז זה בעצם מה שאנחנו עושים. עוד דבר שאני חושבת שזה יתרון שלנו, למרות שיש הרבה מאוד יתרונות לחממות האחרות, זה שבגלל שאנחנו צוות אקדמי, בגלל שחבר'ה אצלי עושים תזות על העניין הזה, בגלל שאנחנו אנשי הוראה, כן? אז לא רק מחקר אלא גם הוראה, אז אנחנו הרבה יותר hands on על התוכניות. הן משתנות כל שנה, אנחנו נוסעים בעולם, אנחנו מייבאים תוכניות מכל מיני מקומות, לנו בנובוס יש שיתופי פעולה מדהימים, יש לנו דואל דגרי שאנחנו עושים עם אוניברסיטת קיוני, City University of New York, עם זיקלין סקול, אז יש לנו שיתופי פעולה איתם, זאת אומרת אנחנו, הסטודנטים שלנו לומדים MBA אצלי ו-MA ב-City University of New York, יש לנו שיתופי פעולה כמובן עם HSC במונטריאל, עם האיחוד האירופאי, אז התוכניות שלנו משתנות, מתעדכנות, והן באמת cutting edge. אפילו בצניעות או לא כל כך, אני אספר לכם שקיבלנו את הפרס העולמי מה-World Entrepreneurship Forum, על התוכנית האקדמית ליזמות הטובה ביותר בעולם. אז לאותה שנה, שזה היה לפני שנתיים. אז כן, אנחנו, יש לנו את היתרונות היחסיים בנושא הזה, האקדמי, ובנושא של זימון הזדמנויות לסטודנטים. יש לנו עוד זמן, סיגל? נמשיך? סיגל? לא עונה. מיקרופון. בעיקרון נגמר הזמן, בואי נראה שאנחנו עם קהל מצומצם, אבל בהחלט מתעניין, אז בואי תקחי כמה דקות נוספות רק כדי למצות את ההצגה של המרכז בקצרה ונסיים.
בעיקרון, אין לי הרבה מה להגיד על המרכז מעבר, זאת אומרת, אלא אם כן, יש פה כמה תמונות שמשקפות, ואני חושבת שאולי, במקום להיכנס לתמונות עצמם, כן, באמת לעשייה, פשוט רואים פה, אז, כן, אין טוב ממראה עיניים, אז אפשר לראות באמת גם את הבוטקאמפ שאנחנו עושים, ואת המשלחות, אלו משלחות מחול, שאנחנו בעצם, באמת עולם ומלואו, סקייפ שאנחנו עושים, ושיתופי פעולה בינלאומי, וירטואל אינקיובייטר שאנחנו עושים, וירטואל האקאטונס שאנחנו עושים, גם פה אפשר לראות משלחות, אז, משלחות שאנחנו עושים לחול, אנחנו מזמינים inspirational figures, זה מישהו שהוא social entrepreneur, אחד הגדולים והמפורסמים בעולם, שעושה בתי שימוש שירותים לאוכלוסייה, אוכלוסיות שאין להם בתי שימוש, בהודו ובאפריקה, שהגיע לישראל ובאמת עשה איזשהו מהפך גם אצלנו בחשיבה, אז זה רוח הדברים אצלנו. אני כמובן אשמח שוב לעמוד לרשותכם אם תרצו בהמשך לשאול שאלות דרך המייל, או אם יש לכם איזשהו רעיון יזמי והייתם רוצים לדעת ככה יותר את ההתחלות, מה בעצם עושים, איך הם מצליחים להנביט אותו, אני אשמח לדבר על כל דבר כזה, כן? סליחה, דפנה, אולי רק תספרי איך מגיעים באמת להצטרף למרכז, אם צריך להירשם למכללה, אם צריך ללמוד במכללה, איך מתקבלים עם רעיון מבחינת תהליך שלכם, ואולי בזה נסיים. אוקיי, השאלה אם אתם רוצים להתקבל, וזה מה שאמרתי, שככה היה לי איזשהו רעיון אפילו לשיתוף פעולה, אם רוצים להתקבל בתור מי שרוצה להנביט את הרעיון שלו, או בתור מי שרוצה להיות אותו מדען שמסייע לסטודנטים ולמיזמים, אם הכלים והמיינדסט שלכם כמדענים מסייע לסטודנטים שמפתחים משהו, לפתח את זה. כי למעשה החלק של הטסטינג, שהוא גם טסטינג של שוק וטסטינג של פיסיביליטי של פרודקט וכולי, הוא מאוד מאוד דומה למחקר, מחקר אקדמי. אז אני יכולה לרשום באיזשהו מקום את האימייל שלי ואולי לשלוח לינקים, אולי דרכך סיגל, לגבי באמת ככה מין סוג של ברושורים באינטרנט לגבי המרכז שלנו ואת האימייל שלנו. אבל הוא נמצא, מי שרוצה להיכנס כמובן, הוא נמצא בתוך המכללה למינהל בראשון לציון, בשנה הבאה, אנחנו נפתח גם מרכז כזה וירטואלי, וגם נפתח תוכנית ליזמות וירטואלית, כולה וירטואלית, כולה באנגלית, עם שותפים מחול, אז זאת גם אופציה למי שנמצא רחוק ולא יכול להגיע לראשון לציון, מה שמן הסתם זאת הסיטואציה איתכם. אז זה ככה באופן כללי. אוקיי. תודה רבה. רבים מהקהל שלנו באמת לא יודעים אם יש להם את הבסיס והשאלות והזיהוי הזדמנויות, ומאוד מעניין לשמוע איך מפתחים את זה, אבל לא יש גבול למה שאפשר להכניס בשעה אחת. אז אני רוצה להגיד תודה רבה כמובן לכל מי שהצטרף אלינו היום, להזכיר שוב שהוובינר מוקלט וניתן יהיה לצפות בהקלטה שלו בעוד מספר ימים וגם בהקלטות אחרות של וובינרים קודמים בארכיון הוובינרים שלנו באתר, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו לוובינר הבא שיהיה על מחקר קליני ובסיסי בבתי חולים על הדרך מתל אביב לפילדלפיה ובחזרה עם דוקטור מיכאל וייסבורג ודוקטור רית וייסבורג צינמן, זוג שנסע למחות וחזר ופתח שתי מעבדות בבתי חולים, בבתי חולים שונים, ונלמד על המחקר שעושים שם. הוובינר הזה יהיה ביום שלישי, בחמישה בדצמבר. ואחרון אומר שמיד כשנסגור את הוובינר, יעלה לכם מסך עם שאלון, סקר סביות רצון קצר, ממש קצר, שלוש שאלות, ומאוד מאוד נשמח אם תוכלו להשיב עליו לפני שאתם סוגרים את החלון הזה. אז שוב תודה רבה, ולהתראות טוב מישראל. להתראות, תודה רבה.